דווקא בציון הזה של התנא הקדוש, זה אולי המקום המתאים ביותר לפגוש את הרב שמואל אליהו שליטה לשיחה על הגאולה השלמה. מה זה גאולה? מה זה שלמה? איך היא נראית? יש כאלה שטוענים שאנחנו חווים אותה, יש כאלה שאולי לא. שאלות גדולות, איך זה אמור לראות? מה קורה בימים אלה? קורה משהו, בטוח שגם אתם מרגישים. בואו נראה לאן תיקח אותנו השיחה הזאת, בטוח שלמקומות גבוהים. איפה אנחנו נמצאים? אני פעם ראשונה פה, אז אני בטח צריך לסבר. זה המקום שזה הציון של רבי יהודה בר אילאי. רבי יהודה, סתם רבי יהודה, כל מה שמופיע בזוהר, במשנה, במדרש, רבי יהודה, סתם רבי יהודה זה רבי יהודה בר אילאי. אחד מחמשת התלמידים של רבי עקיבא. חברותה של רשב"י, של רבי מאיר, של רבי יוסי. הוא אחד מחמשת התלמידים של רבי עקיבא, והוא כל הזוהר מלא ממנו. לא רק המשניות, נחש נצחה לגופה, דבר שלא מתכוון, אלא כל... מתי הוא נפטר? זה משהו כמו 1800, 1900 שנה. וואו. אתה יודע מה, הפלא הגדול, שכשרבי יהודה בזוהר מדבר על הגאולה, הוא מתאר את ימינו בדיוק במציאות כמו שהיא, כמו, כאילו, מצייר את החיים שלנו כמו שהם היום. זה מדהים, מדהים, אני... לצד המורכבות וה... המורכבות, החוץ פייזגה מצד אחד, עם, ה... עם ארץ תתפירה בעין יפה. מה שדיברנו בפרקים הקודמים. כן, כן. והוא רואה את זה כבר אז. הוא לא נביא, אבל חכמנו אמרו, למה חכם עדיף מנביא? כי הוא לוקח את הנבואות, והוא מסתכל עליהם, והוא מסתכל איתם על המציאות. אתה יודע, לפעמים יש אנשים שמדמיינים את הגאולה לא מה שהיא באמת. או, מה היא באמת? או. לשם כך התכנסנו. שזה המציאות התנ"ך. התנ"ך מלא נבואות שמדברות על איך תראה אחרית הימים, ואם אתה נצמד לנבואות כמות שהן כתובות, לא כמו שאתה מדמיין, אין לך שום טעות, אתה רואה את זה עין בעין. עין בעין, יש כתוב בגמרא שאחת השאלות ששואלים את האדם כשהוא מגיע לשמיים זה אם ציפית לישוע. זה תמיד מעניין אותי, כי אני כל כך בא לי להגיד כן, אני רק לא יודע אולי למה אני מצפה. או, שזה המציאות רש"י. ורש"י אומר לך, לדברי הנביאים, ואומר הר"ן, שהתקיימו בימיך. זאת אומרת, תראה מה כתבו הנביאים, ותראה אם זה מתקיים בימיך. אז למשל, הנביאים דיברו על בונה ירושלים השם, נדחי ישראל יכנס, הרופא לשבור לב ומחבש לעצבותם. זו דוגמה אחת, יש הרבה. אמרו לך הנביאים, בניין ירושלים, קרה בימי? לפני 100 שנה היו בירושלים 10-20 אלף יהודים, היום יש בירושלים למעלה מחצי מיליון יהודים. רגע, שנייה, יש פה משהו שלא ברור לי. אני ברוך השם זוכה לראות שבניין ירושלים קורה בימיי. בשלבים כמובן. סבא שלי שקבור במרוקו לא זכה לראות את זה. מה הוא היה צריך לענות? לא ראיתי בימיי. סבא שלך אבל זכה לראות את רבי יעקב אבוחצירא שעולה לארץ ישראל ומתחיל כבר תהליך של עלייה לארץ. זאת אומרת, יש ציפייה מכל פרט כל הזמן לקשור את המגמות לישועה. אני אשאל את עצמי, מה אני הייתי עושה לפני 500 שנה, לא יודע. אבל אם אתה מסתכל על ה-100-200 שנים האחרונות, אתה יכול לראות דברים מדהימים. למשל, לפני 100 שנה, סבא שלך, היו יהודים בארץ ישראל 54 אלף יהודים. שזה באחוזים, חצי אחוז מעם ישראל. אם אתה משווה את זה, נגיד, ל-100 שנה קודם, שהיו רק 5,000 יהודים, וואו, מ-5,000, פי 10, 54 אלף.
התקדמות מדהימה. לא היו יהודים גרים מחוץ לחומות, הנה. אומר הנביא יחזקאל, פרזות יושב ירושלים מרוב יושב ורוב אדם בתוכה. הנה, יוצאים יהודים מחוץ לחומות, פרזות. זה פלא, כי צפוף בירושלים. דיברו על שהשם ייקח את עמק החור לפתח תקווה, הנה, הביצות של עמק החור הפכו להיות פתח תקווה, נבנתה פתח תקווה. זאת אומרת שלצפות ישועה, לישועה, מה שזה אומר, זה תסתכל על חצי הכוס המלאה. בוודאי. או נשדרג את זה עוד יותר, תהיה ער למגמות החיוביות. אבל זה מאוד כולל. אם אתה מסתכל על הצד הממשי, זה בא לומר לך, תסתכל בדיוק מה אמרו, מה אמרו הנביאים. איך הם תיארו את הגאולה? כשהתורה מתארת את הגאולה, היא אומרת לך, ושב השם את הולכת שבותך, תריחמך, ושב יקיבצך מכל העמים, אשר יפיצך השם לוקח השם, אם יהיה נדחך בקצה השמיים, אוסטרליה, ניו זילנד, קצה השמיים, משם יקבצך השם לוקח, משם יקחך, ויביאך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, ותכבוש אותה, וירשתה, ויטיבך, השם יוצא לך שפע כלכלי, שפע חקלאי, וירבך מאבותיך, יהיה לך פריון גדול. הפסוק אומר, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם לוקח לבתיך. יש מצווה להסתכל על ה... כשאתה מביא ביקורים, אתה מביא לבית המקדש שבעת המינים, כן, תאנה של בקרה וכו', ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה, ארמי עובד אבי וירד מצרים, אתה מתחיל לספר את הסיפור מיעקב, הנה, ויציאת מצרים, אתה מספר, ואתה אומר, ואתה, הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה לפני, ושמחת בכל הטוב, אומר לך הקדוש ברוך הוא, תשמח בטוב שיש, אל תחפש את השלילה. אנחנו נמצאים בציון של רבי יהודה בר אילאי. רבי יהודה בר אילאי חי בדור הכי קשה לעם ישראל. הכי קשה, זה דור שאחר... חורבן בית, מה זה מרד בר כוכבא? חוכמון הבית, מרד בר כוכבא, גזירות אדריאנוס. הגמרא מספרת עליו שהוא היה הולך עם ברחוב עם פנים מאירות. פנים מאירות. שהגמרא אומרת שכל מי שהערות אמרו לו, רבי טרפון אמרו לו, למה פניך מאירות? איזה מטרונית אחת אומרת לו, למה פניך מאירות? מה אתה מלווה בריבית? אתה רואה אותו איזה גוי, אמרו לו, למה פניך מאירות? מאיפה הפנים האלה מאירות מגיעות? מתוך אמונה, כמו רבי אבא, כמו הרב שלו, רבי עקיבא, שהוא רואה שואלים והוא צוחק. מה אתה צוחק? שואלים, בקודש הקודשים. הוא אומר, אני רואה את ילדים משחקים ברחובות ירושלים. הם רואים, הם יושבים בשיא הגלות ורואים את הטוב בתוך השואל. הם רואים את הטוב בתוך המציאות. זה כמו יוסף. יוסף נמצא במצרים, בבור, נכון? על לילות שווא. הוא רואה את שר המשקים ושר האופים עצובים. הוא אומר להם, בתוך הבור, מדוע פניכם רעים היום? למה אתם עצובים? דחילק, איפה אתה נמצא? אתה בתוך הבור, מה זה מדוע? מה ציפת השאלה? שנעשה פה הורה? מה עלה בדעתך? אבל הוא אומר להם, אני לא מצפה, לא מעצמי ולא מכם, להיות בדיכאון. עכשיו, יוסף, גם כשהוא בתוך הבור, הוא חי את ה, את ה, את ה, את ה, את ברית בין הבתרים, את החלום שלו שהוא יהיה מלך. אז נכון, אני עכשיו בתוך הבור, אבל אני חי את ה, את הדבר הכי גדול, את ברית השם. זאת אומרת שהפרט היום שרואה אותנו, שלא רואה אותנו, כשהוא צריך לצפות לישועה, למה הוא צריך לצפות? לדורו? למה הוא צריך לצפות? לבית המקדש השלישי? מה זאת ישועה? אם אתה מדבר על דור של רבי עקיבא, או דור של רבי יהודה, אז הם במצב הכי קשה רואים את העתיד וחווים עכשיו את העתיד. זה כמו אנשים שמכינות את התופים ביותם במצרים. שמכינות את המראות הצובות ביותם בתוך במצרים. זה כמו יוסף שבתוך הבור מתכנן כבר את העתיד. ולכן כשבא אליו פרעה אומר לו, מה דעתך? הוא מתחיל להתנהג כמו מלך. זה יוסף, מה לגבי? אני עודד. האידיוט ביותר. למה אני צריך לצפות? אתה הכי אמור להיות כמו יוסף. אתה הבן של יוסף, כמו רבי עקיבא, כמו רבי יהודה. התורה אומרת לך, ושמחת בכל הטוב, אומרת לך, כל דבר שיש לך, תסתכל. חייב אדם להודות על הרע כמו שהוא מודע לטובה. דוד המלך, שגם כשהוא היה כולו במצב הכי קשה, הוא חיפש את הטוב בכל יום עבר חקר. אבל איך מצפים למשהו שהוא יכול להיות, עלול להיות מלא בדמיונות? איך מצפים למשהו שהוא לא מוחשי? אני מבקש ממך לדמיין משהו שלא חווית מעולם. אתה שואל את השאלה, בשביל זה רשי בא ואומר לך,
אל תדמיין סתם. תפתח ישעיהו, תראה מה ישעיהו אומר, לזה תחכה. תפתח יחזקאל, תראה מה יחזקאל אומר, לזה תחכה. הושע, עמוס, פניה, מיכה, עמוס, דברי נביאים יכתבו, לא בשביל שישארו לדורותיהם. נבואה שהוא צריכה לדורות נכתבה. כל מה שהוא צריך לדור שלנו נכתב. כשבא הקדוש ברוך הוא ואומר לרחל אמנו, מניק הולך ובכי ונחי, ושם בונים לגבולם, הוא מדבר על הדור שלנו. ושם הוא מארץ הוא אוהב, הוא מדבר על הדור שלנו. כשהתורה מדברת על שכל החלקים בהבסלית אחדו פה, הוא מדברת על הדור שלנו. כשהתורה מדברת על פריחה רוחנית, זה הדור שלנו. הוא בא לשם את לבבך והקליבה זרעך. יש חפץ חיים כותב, אומר למה ביסוד עם ישראל נתנו לנו לאכול מן? הרי מן, כתוב שאדם יש בו כל הטעמים שבעולם, תלוי בכוונה שלך. אתה רוצה חמוץ, יש לך ביסלי, אתה רוצה זה, כן, נכון? אומר החפץ חיים, מה יקרה אם אדם לא מדמיין שום דבר? כאילו, מה הוא טועם? תפל. תפל. זה מה שבני ישראל אמרו, תפל. אז הוא אומר, זה לא רק המן ככה, כל החיים זה ככה. הוא אומר, במיוחד בגאולה. אם אתה לא פותח את העיניים, הכל תפל לך. אם אתה פותח את העיניים, אתה טועם כל טעמים שבעולם. אתה רואה כביש, מספרים על הרב מבריסק, כשבנו את הרכבת לירושלים לפני 100 שנה, אמר זה, סולו סולו, פנו דרך, כותב ישעיהו, אומר, כתוב בפרק דה רב לזר, שם כתוב שרבי ישמעאל אומר, 15 דברים עתידים ישראל לעשות לפני ביאת המשיח, בין השאר, כבישים, דרכים, רכבות, לא כתוב רכבת, אבל סולו סולו פנו דרך. הוא אומר, וזה, כך הוא ראה את הרכבת שמגיעה לירושלים, ואם אני משליך את זה על עצמי, ככה אתה אמור לראות את כביש 6, ככה אתה אמור לראות את הרכבת לירושלים החדשה. זאת אומרת, מה שאתה אומר, תיקחו את המושג ישוע המאוד מאוד ארטילאי, ותסתכלו על המציאות, איך היא כל הזמן מתקדמת לעברה. למעשה, בשיא המציאות תראו את שיא הקדושה. לגמרי, רק לומר לך משפט אחד, זה לא ארטילאי ישוע. ישועה יש לה גדרים ברורים. והם? אני רשמתי לעצמי בספר 30 דברים, אבל יש הרבה יותר. דיברנו כבר על חלק מהם, ויש לך עוד הרבה. למשל, שרדפו מכם 500. אני חייב לראות לך משהו. אתה רוצה רגע לראות? בוא. לגמרי. צפת, אתה רואה אותה? צפת כן. מלפנינו? פייפייה. אז יפהפייה. לגמרי. אז המקום הזה נקרא אין זיתים. אז אם אתה מסתכל היום על קיבוץ גלויות, ואתה רואה שבמשך 1900 שנה לא היו פה יהודים בארץ ישראל. ועכשיו, בתוך 100 שנה, מחצי אחוז לפני 100 שנה, אנחנו מגיעים ל... 5% בתשח, בתשכ"ז ל-20%, והיום 46%, דבר שלא היה 1900 שנה. אתה לא יכול להתעלם. כל מנכ״ל שיציג גרף כזה לעובדים שלו זה ארגון בצמיחה. ברור. אתה מסתכל על ירושלים איך היא נבנתה. זה נבואות. אתה יודע מה, אתה רואה את עם ישראל, את הארץ צומחת. אני אספר לך סיפור שקרה לי פה במקום הזה. לפני, אני זוכר את הסיפור הזה, זאת אומרת, כמו היום. היום הגליל הוא מקום פורח. מקום פורח. אני זוכר יום אחד, פה במקום הזה, בא אליי איזה חקלאי, הוא אומר לי, הרב, אני צריך ברכה. הוא אומר לו, מה ברכה, אחי? הוא אומר, תשמע, באים אליי היום מס הכנסה, חושבים שאני מלבין הון וזה. מה קרה? הוא אומר, תשמע, יש לי פה בדלטון, באלמה, כל המושבים פה בסביבה, לא זוכר איזה מושב, יש לי מטע, ועצים נותנים פירות, ואני כותף, מדווח, רושם הכל, והם אומרים לי, תשמע, זה זייפת. הוא אומר, למה זייפתי? הוא אומר, אתה רשמת שמכל עץ יוצאים כך וכך פירות. אנחנו בדקנו בספרים שלנו, אין דבר כזה. אין. בספרים כתוב שפרי נותן כך וכך. X בממוצע. X בממוצע. במקסימום זה X פלוס. אתה שני X, כפול. ומה אמרתי להם? אתם תבואו לראות. אמרו לי, אבל אין פירות. אמרתי להם, בעונה תבואו לראות. הוא אומר לי, עכשיו העונה. והם באו לראות. אני שואל אותם, ומה יהיה? מה הם יספרו? הוא אומר לי, הם יספרו מה שאמרתי להם.
וואי, איזה ריח יש פה, קודם כל, חבל שאי אפשר להרגיש את זה, יש פה ריח מדהים. כן, וזה, זה, זה, זה מציאות. אנחנו חיים בתוך, אתה יודע, היום אח שלי הוא מנכ"ל משרד החקלאות. הוא אומר לי, תשמע, הוא אחראי על הגאולה, על אחד מסימני הגאולה. כן, אחד מסימני הגאולה. שהארץ צריכה להיות פירה בעין יפה. אנחנו אפילו שמים לב, אתה יודע שהיום הפרה הישראלית אומרים שנותנת 12,000 ליטר ממוצע לשנה, כשפרה בסין נותנת 4,000, ובאיחוד האירופאי 8,000, ובהולנד 10,000. אחי, מה זה? איך זה יכול להיות? אני מלמד את עצמי, כל פעם שאני רואה את הכפנים ככה פורחים, נותנים את התמרים של ארץ ישראל, את היין של ארץ ישראל, כן? אני כל פעם שאתה רואה את זה, אני אומר, הנה, זה אהבה שהשם אוהב אותנו. אני פעם הייתי בברזיל. הזמנתי שם איזו קהילה יהודית, הזמינו אותי שם. ואמרתי, מה אני אביא להם? הבאת להם יין של ארץ ישראל. וסיפרת להם את הסיפור של היין, זה יין מהר ברכה. הסיפור הוא שאני באתי לפדיון כרם רווי, ואני בא שם לשבת, אז אמר לי בעל הבית, תראה את הבקבוק, יש לו מדבקה, זכה מקום ראשון בעולם באיכות היין. בקבוק משם? בקבוק מהר ברכה. אוקיי. אני ככה מאוד התלהבתי. יש בעולם 3,800 יקבים, נראה שזה המספר. דווקא פה, הכי טוב בעולם, מביכי הוא לא מומחה כזה גדול. כאילו, צמח, יצא לו. אז הרגשתי בליבי, אמרתי, לו למשל, בא אליי אורח. אני מוציא לו מחבת היום האוכל. האורח הכי חשוב שאני אוהב אותו. את היין הכי טוב שיש, נכון? אלוקים מוציא לנו את היין הכי טוב בעולם. מה זה אומר? אהבת עולם מאבטיח. אז מה עוד חסר לנו כדי להגיע למציאות? שמעת הסיפור. לקחת את היין הזה לברזיל. שמתי זה על השולחן. סיפרת להם את הסיפור. אמרתי, תראו את היין הזה, זה כמו לקבל נשיקה מהקדוש ברוך הוא. אנשים צריכים לבכות. לבכות. לא עובר שקה שנה, שנתיים, מתחילים לעלות לארץ. לפני חודשיים בא אליי מישהו לבקר, אחרי שאני זוכר אותו, עושה ככה. זוכר אותו. כשאמרתי, זה מגיע לו יין הכי טוב. הלכתי, חיפשתי את היין הכי טוב שיש לי בבית, הבאתי לו. מישהו מסתכל על היין, אני מוזג לו, שיברך. אמרתי, הרב, רוצה לספר לך סיפור. לפני כמה שנים היית אצלנו בברזיל, בריו. סיפרת סיפור על היין של... תדעו, זה עושה לך את היין, אחי. הוא לא יודע שזכרת אותו. הוא לא יודע שזכרתי אותו. אני זוכר אותו, אבל ככה מנגב, ואני התמונה מול העיניים שלי. לא צריך להמציא את זה. פעם נתתי שיעור באיזו ישיבה, סיפרתי להם את העיקרון, אמרתי, כל אחד מהתלמידים פה יגיד לי נבואה שמתגשמת. יש לנו 30 תלמידים, כל אחד אמר לי נבואה שמתגשמת. זאת אומרת, זה לא תפתח ספר, תראה את הנתונים, תראה מה קורה. היה לי פעם סיפור עם 50 שכם ערבים. קורה? הגיעו לצפת. האמת שראיתי, קראתי שהערב מערך אצלו בביתו, גם נכון? גם כן. מוסלמים וגם... קיצור, סיפור שהיה. הגיעו לצפת במכללה, רצו לדבר איתי, אמרו לי, הרב, בוא, תסביר לנו משהו, אתה רב, תסביר מה התורה אומרת. אמרתי להם, אתם רוצים את האמת או ככה מילים מנוקקות? הוא לא, את האמת, זה, אמרתי, בבקשה, נספר לכם. אמרתי להם, תגידו לי, אתם יודעים שהעם ישראל זה העם הכי חכם בעולם? אמרתי, מה, כאילו, למה אתה פוגע בנו? אותי לא פוגע, זה כתוב בתורה. ככה פתחת את השיחה. ככה את השיחה פתחתי. כתוב, התורה אומרת, אלוקים אומר, יאיב חכמתה לחכמין, רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. בפועל, אתה יכול לספור את זה במספר זוכי פרס נובל בישראל, שזה 25% כאילו מזוכה... מזוכים בכלל. מזוכים בכלל, כשאנחנו בסך הכל 0.25% זה... מהאוכלוסייה בעולם. זה לא אני עשיתי את זה, זה לא כימא עשה את זה. אני מפתח, מטפח את זה. למה זה? כי יש לי שליחות עולמית. מה לעשות עם ה... ונברכו בכל משפחות האדמה, להביא אמונה, להביא שלום לעולם, להביא ברכה לעולם, להביא צדק לעולם.
אבל בגדנו בשליחות שלנו. ועם כל האזורות של הנביאים, עשינו ההפך. ואלוקים בעט אותנו לכל העולם, קצה השמיים. וזה גם הכל אלוקים עושה. זה מבט את הכל. כל בעיטה כן. היסטורית היא, למעשה אתה אומר, היא בעיטה של ריבונו של עולם. תכיר מאיפה זה בא. כן, הוא הזהיר אותנו, זה לא שהוא לא הזהיר, הוא הזהיר וזה קרה. ומה שהוא הזהיר קרה, כאילו, הוא פיזר אותנו בכל העולם. כל התיאורים של בחוקותיי וכתבו, הכל התיישם. וגם שהארץ הייתה שממה, 1900 שנה הייתה שממה. אבל הוא הבטיח. שאם? שיבוא היום ויחזיר אותנו. וסיפרת להם, תספרו מספר היהודים שהיו ותראו מה קורה. זה אני עשיתי אלוקים עשה. מי עשה את זה? שהארץ הייתה שממה והשב פורחת, זה אני אלוקים. שאנחנו מנצחים אתכם 70 שנה. שאתם מיליארד. ואתם אומנים וחזקים, ואנחנו בקושי יודעים להחזיק חצי בקשת. אבל איך הם לא יתריסו בפניך ואמרו לך, אם אתה כל כך עם נבחר, למה אתה זה שעבר את גאוס פרד, ואת פרעות קישינב, ואת השואה? ככה נראה עם נבחר? אז אמרתי להם, אם זה אלוקים הזהיר אותנו, שזה מה שיקרה לך. וזה מה שקרה לנו. זה לא שזה בא לנו בהפתעה. זה כתוב שיהיו על גבי קלף, בכתבו ובחוקותיי. ואיך שהתורה מתארת זה בדיוק מה שקורה. ואלוקים גם שמנבא על הפורענות, הוא גם מנבא על הישוע, והנה הכל קורה. שאלתי אותם שאלה אחת. אמרתם, זה אנחנו אלוקים. תראה נבואה שמתיישמת, זה אנחנו אלוקים. בהנחה והם מאמינים הם אמרו אלוקים. אז הם הצביעו, אמרו, זה הוא. זאת אומרת, יש פסוק אומר, והיו למשיסה שוסייך, ובאו כל העלות האלה על אויביך ועל רודפיך, ועל אויביך ושונאיך אשר עדפוך. אומרת התורה, כל כתבו יבוא על... תסתכל מה קרה לאסד, סדאם חוסיין, מועמר קדאפי, לכל מי שרדף אותנו. אתה עיוור, אמרת לו, אתם עיוורים? אתם רוצים ללכת באותו? לך. מה אתה חושב, אלוקים יעצור באמצע? יש פסוק אומר, אנוכי אשביר ולא הוליד, אמר השם, אם אנוכי המוליד ועצרתי, אמר אלוהיך. אלוקים מתחיל מהלך, יעצור אותו באמצע, למה? כי אתם תעצרו אותו? אתם תעמדו מול אלוקים ותעצרו אותו? האמת היא, מה שאני אומר להם, אני אומר לעצמי. כאילו, לכל אחד, תדע איפה אתה חי, תדע את המסלול, זה כמו שעון כזה, שאתה יודע איפה אתה מתחיל, אתה רואה את המסלול, אתה יודע איפה אתה נמצא, אתה יודע מה ההמשך. אם אדם יודע שהוא חי בתוך תהליך אלוקי, שאתה שותף לו, אתה יכול להיות איתו, אתה יכול מהצד, אתה יכול להיות נגד,